ישראל על הקרקע. זהו איוון איוונקוב, אלוף העולם מבלרוס. כן, זה ללא ספק מתעמל מספר אחת כיום בעולם, דני. אנחנו רואים אותו פה באולם באדר יוסף. כן, ממש חוויה, אני ממש נהנה לראות אותו כאן מתעמל, למרות שתחילת התחרות היה פספוס קל. היה פספוס קל, אבל אני מאמין שכאן הוא יכפר על הפספוס. גם אלוף עולם וגם אלוף אירופה. בן 20. כן, הוא פותח במוזן אחורי לזווית. מאוזן סמיכה אחורי מאוד, אלמנט מאוד קשה ולחיצה על עמידת דיים, וישר הוא יורד לצלב הפוך. ועולה חזרה למעלה, מאוד מאוד חזק המתעמל הזה. אפשר לראות את החזקת הגוף הנפלאה שלו, מאוד ישרה. רואים שהוא אלוף עולם? ללא ספק, ללא ספק. האם עושה את ההיפוכים? כן. כן. את סוכר הגוף ישר מושלמת. נכחה, פיקס. אחד התרגילים היפים שראיתי בטבעות ללא ספק. ואני מעריך שהוא יקפל בו גם ציון גבוה בסביבות 9.7. אני רואה שהתפתח פה קרב בין קורופצ'ינסקי לאיוונקו ומיסוטין. אני מעריך שאלו יהיו השלושה שיאבקו על המקום הראשון ועל $1,500. למעשה דני הכל פתוח. ראינו אותו נופל בסוס קודם, אבל...